אז מה קורה חברים, כאן רמה אורקם סי, והיום נצלם עם סאבים, יותר נכון סאב אחד. אז היום נצלם איתו גליץ' איך להיכנס אל הקרבן של טרבור. אוקיי, אז אתם צריכים קודם כל מסוק, ואתם צריכים להיות כאן על המפה, כאן על הזה של טרבור, על הבית שלו. ועכשיו יונתן יוציא אותי מהזה, יוציא אותי מהמסוק, ואנחנו, מה? אוקיי, שנייה, צא רגע. נכון, צריך לשים את זה באמצע. אז רגע, שים אותו עוד קצת שמאלה, תזוז משם שלא תמות לי. זוז, זוז, זוז. בוא נראה. אוקיי, עכשיו יונתן, תוציא אותי. אוקיי, כן, what the fuck, אני תלוי על הרקיר. אוקיי, ונכנסנו לבפנים. אתה צריך שמישהו יוציא אותך, כאילו יוציא אותך מהמסוק. אוקיי חברים, אז הנה הטלוויזיה של טרבור התקינה ביותר. הנה האסלה שלו. וואלה, יש לו בית, מה זה מבולגן? אוקיי, אז בוא נעשה, אני אעשה בוא נראה. אוקיי, אז אני אעשה סלפי עם הבחורה ועם המקרר. אוקיי, עשינו. ואוקיי חברים, אז תודה רבה ליונתן שהשתתף, ונתראה בסרטונים הבאים, ויאללה ביי.